מזה כמה שעות אנחנו מטפלים באירוע חריג בהמשך לאירועים החריגים שהיו לנו בלילה ביישוב גיטה. בחסות הרוח המזרחית של תנאי מזג האוויר הקיצוניים ששוררים פה כרגע, אז יש לנו שריפה שמשתוללת בפאתי היישוב, מספר בתים נפגעו. אנחנו כרגע נמצאים פה בחסות של איזה 20 צוותים, 10 מטוסי כיבוי, כלל גופי החירום, משטרת ישראל נמצאים בסיוע. אנחנו פינינו את היישוב ופינוי מלא מכלל תושביו כדי למנוע סכנה לתושבים. אנחנו כרגע בעיצומו של האירוע, אין לנו כרגע שליטה על האירוע, אנחנו כרגע פועלים לכיבוי סופי ומקווים ליותר טוב. כרגע לשמחתי אין נפגעים בנפש, ויש לנו נפגעים, יש לנו פגיעות קלות בבתים ואנחנו מטפלים בזה. הייתה שריפה שהחלה כנראה בשעות הלילה המאוחרות והתגברה בבוקר בצד המזרחי של היישוב. בינתיים ברוך השם אין נפגעים בנפש. יש פגיעה קצת ברכוש, איזה יורט אחד שנשרף כליל לגמרי ועוד כמה מחסנים כאילו. עם בית בית ודואגים קודם כל למבוגרים ולשאר התושבים שלא יישארו בבית, להתפנות כמה שיותר מהר, מי שבאזור הסכנה כמובן. ובודקים שאין חיות שלא נשארו קשורים בבתים וכל מיני... התחיל קטע קטן פה בינוך, כמה שריפה, מטוסי ריסוס היו פה באוויר, המשך כמה בתים קדימה, התחיל אש קטנה ופשוט... מפונות פה את כולם, אני חלק מהמתנדבים פה של הצוות כיבוי. ממש ניסינו לפחות להציל נפשות. ואנחנו עדיין בעיצומו של אירוע, לא רואים את הסוף עדיין. היו רוחות נורא חזקות בבקרים. באנו לצאת, פתאום אני רואה את הלהבות מתחילות משם. אמרתי לחברה שלי, בואי נעוף. לא הספקנו באמת לקחת כלום, המפתחות של האוטו פה. מישהו מהיישוב נורא נחמד הוציא אותנו החוצה. אשתו לקחה אותנו לנהריה, תודה רבה להם, באמת. זהו, ניקח את המפתחות לפחות, אם נמצא את המפתחות של האוטו, נהיה רגועים. כל השאר, העיקר שיצאנו בחיים, בגדים ואוכל זה כבר שטויות. סתם טיילנו, לחברה שלי יש יום הולדת. ככה זה נגמר. השריפה הייתה באזור הוואדי, החלה להתפשט לעבר קו ראשון של הבתים. מיד התחלנו בפינוי 75 בתים מהיישוב, וכרגע בשלב הזה, לפני ממש דקות, קיבלנו החלטה לאחר אחת מצב להחזיר את התושבים.